טוב בנות, ריכוז. אני אקריא את שמות 10 הבנות שעלו לשלב הבא. מעיין. מיכל. אנה. אורלי. אורטל. שירן. אביטל. שיר. מעיין. ואורטל. הלו! קפטן! מה איתי? דוריס, אני מבקש ממך לפנות את המקום. זה ממש לא נעים. נעים? נעים תחפש את הנשתך לשעבר. לא מתביישים. משאירים אותי בחוץ לבד כמו כלבה. כמה נבחרו? 10. לא לימדו אותך לספור, יא אהבל. 1, 2, 3, 4. מפחדת ממני. אני נראית לך מפחידה? הצ'חלות שלך מנסות להוריד לי את הביטחון. זה לא ילך להם. אני ממשיכה. 5, 6, 7, 8, 9, 11. ומה עם 10? אני לא רואה שום בעיה, דוריס. זה בגלל שאתה עוור. מכל המקרוניות הרוזות והזייפניות, אותי אתה לא רואה? עם החסמה מנובלים. שעות אני מתאמנת בחוץ, נקרעת. מהמתח אני לא עומדת בזה. חודשיים אני מתאמנת על קמביו דלו בעברית עיראקית וספניולית. לא ישנתי, לא שתיתי. את מוכנה? יותר מוכנה אני לא אהיה כפר. אוקיי. קח את הכל, טוב לי לבד. תפתחי את הפה, יותר חזק. בלעדיך מוסתדרת, לא תלויה באף אחד. לא, מה זה? זה לא שיר, זה הסכם גירושים, באמת. משהו אחר, פעל מז'ור, תנסי. אוקיי. אין דקובה. בכל זה, בשביל שתשימו אותי לעמוד בתור עם עוד 2,000 מקעטלות, רשעיות, צרחניות, עשו לי חור בלאוזון. אחת ממש התמוטטה לי בין הידיים. מה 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 מי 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 מו מי מי סליחה, אינטאו, אני שמחה ללכת את השירותים ואני מפחדת. יכולה לעזור לי? שרתי אותה שלא תזיק לעצמה מוסכנה. מה בסך הכל רציתי, מון קפטן? לשיר בכל העורם שלי ולזכות במקום הראשון. דוריס, את לא חושבת שאת מגזימה? מגזימה? תראה, אדון קפטן, עם כל הכבוד לאנטליה אוריירו, ואין לי שום כבוד כזה, אחרי שהשופטים יראו אותי, הם ישנו את השם של התחרות ל... אני רוצה להיות דוריס. צוחקות עליי? איך קוראים לתחרות? אני רוצה להיות דוריס. יפה. בחלום הלילה יזרזירות. דוריס יש רק אחת. תודה לאל. אני קורא למשטרה. אפשר לקרוא למשטרה? למה? הייתה לי נובלה קצ'ורה מתרחשת בארמונות של סדאם. ואני משחקת סוכנת כפולה. גם של סדאם וגם של פקחי האום. ואז מוצאים את הנשק הלא קונבנציונלי. בתוכי הם קברו את
הטילים בבטן שלי. ואז מתגלה שטרק עזיז הוא אבא העובד שלי, ולפני שמוסיעים אותי להורג, אני מופלסה על עצמי גז חרדל ונעלמת. רגע, לא נעלמת, באמת, אני חוזרת, חוזרת, תעזב, אני חוזרת. חוזרת אחרי 20 ניתוחים פלסטיק עם פרצוף של חנן השרוי על האינסטופ. אני רוצה להיות...